היי חברים, אני טיל-טיל, וזאת המשפחה שלי. חבר'ה, תעשו שלום. וכמו בכל שבת, אני מחפש מה לעשות עם הילדים, עם העדפה לפעילויות שכולנו יכולים לעשות ביחד, ופחות שוטטות במרכזי קניות. השבת לקחתי אותם לחוות פיליפ. הבטיחו לי טיול על חמורים, פיינטבול, טרקטרונים, וארוחת בוקר. מבחינתי, אפשר ישר לקפוץ לארוחה. יוסי, בוא ניקח אחד קטן. קח את הכי קטן, הוא הכי טוב. תכניס את הרגל שלך, אבא. חכי, אני שם ווייז. מה ווייז? סטרון, יוסי. סליחה, אפשר? ברוך השם שהגענו. חברת, קראתי. אתה לא יודע איזה מוכחי. איזה ענק. תזהר. אבא, עזוב את החמור ובוא לאכול. רגע, אני עושה סלפי. בשבת אנחנו ביחד, מה רע? מי הדליק את זה, אתם? היינו הולכים לקניון, בסדר, קונים כמה דברים, אחרי זה שבוע היית זורק אותם. תקחי את הזיתים שלא יבוא, אחרים יקחו לנו את האוכל. שם שוקולד? אז קחי זיתון, יאללה. חייב סלפי. ככה, עם הלאפה. אחת, שתיים, שלוש. שלוש. לאפה! כל החיים שלך חלמתי להתחתן עם ספורטאי. הנה. למה הוא עושה רברס? זה נכבה לי. יופי, עליי. לירון, כל הזמן עליי. איזה כיף. היא עומדת גם, והיא צודדת, היא לא מוותרת. עם ישראל הולך להרוויח, חיילת. כל הכבוד. נראה לי שוורד והילדים מינו קצת יותר מדי להפציץ אותי בפינטבול. עד לסיכום חברים, בין רכיבה על קרקרה עם חמור לרכיבה על טרקטורון, הייתי בוחר את החמור, את האמת, מרגיש שנקשרנו קצת.